אנחנו טוענים שמשאל עם מפוקח בינלאומי, שבו רוב האוכלוסייה הפלסטינית תבחר לחיות תחת שלטון ישראל, הוא בעצם מהלך מנצח מהטעם שהוא בעצם יהפוך את התקינות הפוליטית הקיימת היום בעולם, הקיבעון שקיים היום בעולם, יהפוך על פיו את התפיסה הזאת. מהטעם פשוט נקרא לנערה ונשאל את פיה, נקרא לפלסטינים ונשאל אותם במשאל עם מפוקח בינלאומית, האם הם מעדיפים לחיות תחת שלטון ישראל או תחת שלטון ערבי אחר, ובמהלך שאתה תפרט אותו קצת יותר, שהוא יגיע בשלבים ובקנטונים, יתברר שרוב האוכלוסייה הפלסטינית, רוב גדול ומכריע ומרשים, יבחר בשלטון ישראל. אני מבקש ממך לפרט קצת את המהלכים שכרוכים במשאל העם הזה, איך הוא בעצם יערך בפועל, מה יהיה המתווה הקונקרטי שלו. כן, מראש דובר על גישה של סיפוח יהודה ושומרון, אז צריך לדבר על תהליך. אי אפשר לעשות את זה בצורה מיידית, וגם לא בעוד כמה חודשים שנגמר המשאל הזה, טרח וגמר, זבנג וגמר. זה תהליך ממושך שיש בו מספר שלבים שאנחנו יודעים לפרט אותם ולא ניכנס להם כרגע. זה הדבר היחיד, זאת אומרת אי אפשר דבר כזה מסובך לעשות במכה אחת. אבל אם אני כאן, אחד המרכיבים הבסיסיים של התהליך הזה, זה אותו משאל שאנחנו מדברים עליו. אז ראשית, מה שחשוב זה לגבי תוצאות המשאל, כי אם זה לא הולך בכיוון שמעניין אותנו, אז הוא לא רלוונטי בכלל. אז לגבי התוצאות אני יכול להגיד דבר כזה, מאחר שאין לי משאבים בלי סוף, ומאחר שהדבר הזה היה גורם התנגדות של הפושעים שבראשות הרשות הפלסטינית, בראש הרשות הפלסטינאית, לא עשינו משאל שטח של כל האנשים. גם מדגם אנחנו לא יכולים להגיד בדיוק מה מייצג, וגם אם נגיד אף אחד לא יקבל את זה דווקא שזה מייצג. אבל מה כן עשינו, וזה הדבר החשוב ביותר, לכל מקום שהגענו ודיברנו על הנושא הזה בצורה מלאה, ואנשים נתנו להבין מה המשמעות של זה ולמה צריך את זה, אז אני לא יכול לזכור מקרה אחד שבסופו של דבר לא הסכימו לזה. היו מקרים שבהתחלה הייתה איזושהי התנגדות, אבל אחר שאנשים שקלו את הנושא הזה, כולם הבינו שזה טוב להם. מה זאת אומרת? על סמך אחוז הפגיעה הגבוה בנושא הזה, כן? אז אתה סביר מאוד להניח שלא אותו שיעור של 100% שפחות או יותר הגענו אליו, אבל שיעור מאוד גבוה שלא כל כך רחוק מ-100% יסכימו למהלך הזה אם יוכלו להתייחס לזה בצורה חופשית ללא איום אותם הפושעים. כן, זאת אומרת שבעצם השלב הראשון של המהלך הזה, שבו אנחנו אמורים לבדוק את ההתייחסות של של ערביי יהודה ושומרון, אמור בעצם לנטרל את הרשות הפלסטינית ואת החמאס, כדי שהאוכלוסייה תוכל לבחור ללא חשש של טרור ואיום על החיים. המשמעות של הדבר הזה, זה שלב ראשון קודם כל צריך לקחת כל יכולת השפעה מהרשות הפלסטינאית. ומאחר, לפני שבצעים את המשאל, אז יש פה בעיה של ביצה ותרנגולת, איך אתה עושה דבר כזה, כי כבר מראש זה עורר התנגדות שאתה מנטרל אותם, כי העולם עוד לא יודע את התוצאות של המשאל, שנייה. ואז יש לזה פתרון פשוט, בצורת הסלאמי. אתה לא עושה את זה מראש על כל השטח, אלא אתה מחלק את השטח לקנטונים. אתה לוקח את הקנטון שבהם כבר היום ידוע ויש הרבה קשרים עם הממשל הישראלי, ואתה מתחיל קודם כל שם.
ואתה מנטרל את הרשות שם. יש גם אזורים כמו אזור חברון שהרשות אין לה כמעט שום יכולת שם, המקומיים יותר חזקים מהרשות, ויש לזה הרבה פרטים, ואתה עושה את זה קודם כל שם. אז קודם כל אתה כמעט שלא עשית שום דבר לרשות, כי ממילא בקושי היו שם. לא שלא היו בכלל, אבל בקושי. ואז ברגע שאתה עושה את זה שם, ואתה מראה את התוצאות, והאנשים רוצים בכיוון שאמרנו, אז לקחת לך זכות לעשות את זה באזור הבא. אוקיי. מעבר לנושא של ההדרגתיות בהחלת הריבונות, או אפילו בביצוע משאל העם, חשוב מאוד שישראל במקביל, או בשלב ראשון, אפילו עוד לפני החלת כל שאר המהלכים, תפתח במתקפת הסברה חסרת תקדים, שבו תציג את הדברים שאנחנו פה הצגנו, את השחיתות הנוראה של הרשות כלפי האוכלוסייה, את הכוונות של הרשות הפלסטינית והחמאס, או כל גורם ערבי אחר שמייצג את הריבונות הערבית או האסלאמית, בשום פנים ואופן לא להגיע באופן אינהרנטי לכל הסדר עם ישראל. גם את העובדה שהמשא ומתן שמתנהל במשך כ-20 שנה מול הרשות הפלסטינית או הפתח או אש"ף, הוא משא ומתן שבו הצד של הרשות הפלסטינית לא מגיע בידיים נקיות, שמלכתחילה אין בכוונתם להגיע לכל הסדר. המדינה הפלסטינית קטנטונת ביהודה ושומרון, אין להם כל עניין בהגדרת גבולות כאלה או אחרים, שתוך כדי פשרה. עכשיו המתקפה הזאת, שביבי נתניהו הוא מאוד בקיא בחומר הזה, הוא כתב על כך ספרים, לא נעשית היום. יתר על כן, כלי התקשורת של ישראל, חלקים נרחבים מאוד מהאקדמיה, וגם המערכת המשפטית, בג"ץ והפרקליטות, בעצם עושים הפוך. הם תורמים למצב שישראל היום מוצגת בעולם כמדינת אפרטהייד, ככובש, כאדם שמתאכזר לאוכלוסייה, כאשר אין דבר שיכול להיות יותר סילוף של האמת, היפוך של המציאות, הופכים יום ללילה ולילה ליום. ברור שכלל הבסיסי קודם כל שצריך לפני שעושים משהו זה הסברה, כדי שהצדק לא רק יעשה אלא גם ייראה, ותכין מראש את דעת הקהל למה שאתה הולך לעשות. זה כלל בסיסי בניהול היום בעולם המודרני, בניהול של מדינות. והבעיה העיקרית הייתה שלא היה לנו מספיק תחמושת נגד אותם טענות של אפרטהייד, ועוד יותר חמור מזה, לא הצגנו שום פתרון אלטרנטיבי. כל מה שהימין עשה, ועוד לפני זה בירת ישראל מאז 67, זה פחות או יותר לשבת על השמרים ולא לעשות כלום. אף אחד לא דאג לעשות כלום בנושא הזה. אז שסוף סוף בא עם איזו הצעה, שנראית מהרבה סיבות מסוימות גרועה, אז אנשים, כולל כל אותם בית משפט ותקשורת ומי שאתה רוצה, אומרים, אולי זו הצעה מאוד גרועה, אבל אין לכם הצעה אחרת יותר טובה. אז בוא קודם כל צריך להציג אלטרנטיבה לדרך אוסלו. צריך להציג אלטרנטיבה לנכבת אוסלו. אבל אם מדברים על אותם נבלות, מה שממשלת ישראל לא הציגה בתור דוגמה, יאסר ערפאת אחרי שחתם את הסכמי אוסלו, נסע ליוהנסבורג, דיבר עם המופתי של יוהנסבורג, והמופתי שאל אותו על הסכמים, הוא אמר, אלוהים קיבץ את שארית הפליטה של עם יהודי בארץ ישראל, במקום אחד מכל העמים, כדי שנוכל להשלים את המלאכה של הנאצים ולהשמיד את היהודים. וזה כאשר הדוד של ערפאת, חאג' אמין אל-חוסייני, כי גם אמא של ערפאת היא משפחת חוסייני, היה שותף של היטלר ותכנן להקים מחנה ריכוז בשכם. לא הצליח, זממו זה לא משנה כרגע. בקיצור, צריך קודם כל להבין עם מי נעשה ההסכם הזה. אבל אפשר להגיד, בוא נעיף מפה את כל הנבלות ונמליך אחרים. עכשיו אני רוצה להגיע לשאלה. נפתלי בנט מציע פתרון שישראל תכיל
את ריבונותה על שטחי C. ושטחי C זה שטחים בשליטה ביטחונית מלאה של ישראל. שם כל ההתיישבויות של ישראל ביהודה ושומרון הם בשטחי C, ויש שם בסך הכל 50,000 ערבים, בעוד שהיא לא תכיל את ריבונותה, בעוד שלגבי שטחי A ו-B תתיר ישראל אוטונומיה פלסטינית בשטח, בלי יחסי חוץ, בלי יכולת לקרות בריתות, כמובן אוטונומיה מפורזת, אבל שיהיה להם את הדגל, את ההמנון, את הדרכות. בעצם, האם זה לא פתרון טוב כשלעצמו? מה רע בפתרון הזה? מדוע הפתרון שאנחנו מדברים עליו עדיף? שתישאר שם, אבל לא גם היום זה אמור להיות אוטונומיה עדיין. שתישאר שם ריבונות פלסטינאית כזאת או אחרת, לא משנה איך קוראים לה, פורמלית או לא פורמלית. עכשיו, הבעיה המרכזית, שאם תזרוק החוצה את הנחשים האלה, אז יבואו אחרים, חלקם מאנשים טובים והגונים, אבל הבעיה העיקרית זה של התרבות הזאת בעולם המוסלמי, הערבי ועוד הכי גרוע הפלסטיני. מתוך היכרות עם אנשים, גם הרבה יהודים שמכירים אותם, אז פה ושם יש אנשים טובים, אבל למחרת יבואו הנחשים ברמה הכלכלית, ברמת הגנבות והרמויות, וישתלטו על זה, או לפחות על רוב הדברים, וימשיכו הגנבות האלה, כי זה חלק מהתרבות, קודם כל של הפלסטיני, אבל גם לא חסר ביתר העולם הערבי והמוסלמי. וגם ירדו בהם וכולי, וזה תמיד מקור לחוסר שקט. מה זאת אומרת? שאסור לעשות פה שום שלטון רציני פלסטיני. אפשר, ראשי ערים... לידי ביטוי באוטונומיה. כל אוטונומיה פלסטינית היא תשמש עדיין כבסיס לאירידנטיות, להסתה נוראה שהייתה מאז ומעולם ותימשך, וההסתה והאירידנטיות הם הבסיס לטרור, מהם צומח הטרור. זאת אומרת שבפתרון שמציע בעצם נפתלי בנט, ובמידה רבה גם שותף לו אליקים העצני, שני אנשים ואנשים חושבים ואנשים בעלי שיעור קומה, אבל עדיין אני חושב שפה הם טועים, ברגע שתשאיר אפילו 10% של ריבונות באוטונומיות הפלסטיניות האלה שאתה מציע, ראשית, הם לעולם לא יסתפקו בזה, הם תמיד יהיו אירידנטים, כלומר תמיד הם יהיו, התביעה שלהם תהיה לריבונות שלמה באותם שטחים, ומעבר לכך לריבונות שלמה בכל פלסטינה שלמה. כלומר, בעצם לא פתרנו את הבעיה מהיסוד. לא, לכן אנחנו גורסים, לא רק בגלל הרצון שלנו של שליטה מלאה בשטח. אנחנו מבינים שאם לא נשלוט באופן מלא בשטח ונחיל עליו מספר מהלכים שעוד לא נגענו בהם, אז ראש הנחש הזה ימשיך לגדול, תרעלה ושנאה וטרור, והסכסוך ואפילו הביטחון ברחבי ארץ ישראל לא ימצאו את פתרונם. הייתי מגדיר את ההצעה הזאת פחות או יותר כמו אספירין לחולי סרטן. כן, שתבין, יש מקרים של סרטן שאספירין יכול טיפה לעזור. כן. וזה ההצעה הזאת שמדובר עליה. זה לא פותר את הבעיה. למה? כי גם אם תכרות את ראש הנחש, יבואו נחשים אחרים, זה לא נחש אחד, נחש אחד זה היה בעיה יותר קטנה. כן. יבואו נחשים אחרים. ואז מה עושה נחש כזה? נגיד שהוא לא רוצה להשמיד את ישראל, שזה סתם דיבורים. אבל הוא בשביל להסוות את הגנבות שלו, הוא צריך להפנות את השנאה כלפי אחרים. ומי תמיד הקורבן לכל ההיסטוריה היו בעולם? היו גם אחרים, אבל קודם כל, בכל מקום זה יהודים. היהודים תמיד אשמים, לא משנה מה קורה ולא משנה מי עושה. כל מושחת וגנב ששולט ישתמש בדבר הזה כדי להוריד את הלחץ ממנו. אלא הדבר הזה הוא מקור לחוסר יציבות, חוסר שקט, ותמיד יש גם כל מיני מטורפים שנסו לתפוס טרמפרס. אוקיי.
הנקודה השנייה שאנחנו מעלים בתוכניתנו, או המהלך המנצח השני שאנחנו מעלים בתוכניתנו, שורה של חוקים חוקתיים משוריינים שיבטיחו את עצם קיומה של מדינת הלאום היהודי ועם ישראל המורחב, שעליו נרחיב אחר כך, לנצח נצחים. כאשר חוק חוקתי משוריין ראשון חייב יהיה להגדיר את מדינת ישראל כמדינת הלאום היהודי. ואגב, כל חבר כנסת שיושבע יהיה חייב להישבע לנאמנות לחוקה. כאשר חוק חוקתי ראשון בו מגדיר את מדינת ישראל כמדינת הלאום היהודי, חוק חוקתי משוריין שני שחייבים לחוקק כחלק מהמתווה שאנחנו מציגים, החוק לאיסור ההסתה נגד הלאום היהודי ומדינתו. חוק חוקתי כזה יאפשר לטפל באופן יסודי מבחינה משפטית וגם ביטחונית בכל ההסתה הנוראה שהיא המרכיב אולי הראשוני בשנאה הערבית ובטרור הערבי כנגד ישראל. חוק חוקתי שלישי, להכפיף זכויות הצבעה לכנסת לתרומה לציבור. כלומר, החוק הזה אפשר להגדיר אותו חלק מהתפיסה של דמוקרטיית הזכויות, אך גם דמוקרטיית החובות, שבו האזרח שיש לו זכות הצבעה לכנסת, להבדיל מכל תושב אחר שיש לו את כל זכויות האדם וזכויות חופש האדם וחירותו, אבל לאו דווקא בהכרח זכויות הצבעה לכנסת, הזכות העליונה של האזרח, זכות ההצבעה לכנסת, היא מותנית גם בתרומה המינימלית לפחות, הבסיסית של האזרח למדינה. ואפשר להגיד שאולי החובה הבסיסית של כל אזרח למדינה שלו, זה החובה לא לחתור תחת אושיות קיומה של מדינתך וחוקתה. הנושא הזה הוא נושא חשוב ביותר, הנושא האחרון, של החקיקה. החוק השלישי שיש תמורה לתרומה. הנושא הזה הוא נושא, וגם לנאמנות כמובן, הוא נושא מרכזי היום לא רק למדינת ישראל, אלא לכל העולם, שמתבודד היום בחלקים ניכרים שלו, לפחות בעולם המפותח, בבעיה של האסלאם הקיצוני. חייבים לחוקק חוקה בהיווצרות, ולא צריך לחכות עד יסכימו כולם על כל החוקה, אלא צריך להתחיל לחוקק חוקים המהווים את התחלת החוקה. בחוק ראשון בסדרה הזאת היא הגדרת מהותה של מדינת ישראל כמדינתו של העם היהודי ועם ישראל. זה החוק הראשון. החוק השני זה אסור לפעול נגד זה, אסור להסית נגד זה, וכל מי שמסית יענש. הנושא הזה של יש תמורה לתרומה, זה נושא בסיסי. קודם כל, לפתור את בעיית מדינת ישראל, הבעיות החברתיות במדינת ישראל. כמובן שזה לא הולך לקרות מחר. צריך להבין שהציבור החרדי הוא בממוצע הרבה יותר נאמן לעם ישראל מאשר רוב החילונים. שלא לדבר על המשתמטים. הרבה יותר נאמן, הוא יום יום, בוקר בוקר, מנחה מנחה וערבית ערבית, וכל ארוחה הוא מקיים דברים שהוא מאמין שהם לטובת עם ישראל בין היתר. גם לטובת דברים אחרים. ואי אפשר להצביע לציבור, קודם כל הדתיים לאומיים, אבל בוודאי גם לא החרדים, כציבור שלא אכפת לו ולא מוכן להקדיש המון לעם ישראל, הרבה יותר מהרבה חילונים. אלא מה? שההנהגה החרדית, הרבה דורות כבר, משכה בכיוון לא נכון. הם חשבו שהנושא של הלימוד יותר חשוב מנושא של עבודה והגנה וכו', וזה בניגוד מפורש לתורה. אפילו 10 הדיברות בדיברה על השבת, שזה בין מצוות עשה. כן, זה לא מצוות לא תעשה, שלא תעשה כל מלאכה, אלא קודם כל, 6 ימים תעשה כל מלאכה. ישראל לפני 2000 שנה אמרו, אם אין קמח, אין תורה.